Allez, bye. אני שואל חידה. אני שואל חידה. על איזה עניין יש בתורה אזהרה הכי חמורה לבל נשכח, שנזהר, לגבי איזה עניין יש בתורה האזהרה הכי חמורה? סתם לא צריכים להגיד, אבל שאלה יפה. יקרים, שאלתי, על מה יש בתורה את האזהרה החמורה ביותר? האם על שבת? האם על כיפור? האם על תפילין? האזהרה הכי חמורה, לא לשכוח מעמד הר סיני. תשמעו איזה מילים, זה לא יאומן. אין שום דבר בתורה בכלל שדומה לזה. לשכח, שלא לשכח מעמד הר סיני. שימו לב. בפרק ד', פסוק ט', רק ישמר לך ושמור נפשך מאוד. יש כמו תודה. פן תשכח את הדברים, אתם יודעים, כל מקום שקורא את זה בתורה, או ישמר, או פן, או על, הרי זה לא תעשה. כאן, פעמיים. גם ישמר, גם פן, שימו לב, רק ישמר לך ושמור נפשך מאוד, פן תשכח את הדברים אשר ראו עיניך, ופן יסורו מלבבך, פן יסור מלבבך כל ימי חייך. וכאן אפשר לדרוש כל ימי חייך, ימי חייך, ימים, כל ימי חייך, הלילות. ומה עוד? והודעתם לבניך, ולבני בניך. את מה? יום אשר עמדת לפני השם אלוקיך בחורב. באמור השם אליי, הקל לי את הען והשמיעם את דבריי, אשר ילמדון לראה אותי כל הימים אשר הם חיים על האדמה ובנם ילמדון. אתם יודעים, חיוב למשך כל הדורות, כל הדורות, עד סוף כל הדורות, שלא נסו מליבנו, ממחשבותינו, יום ולילה, מעמד הר סיני. יום אשר עמדת, אין עוד עם
ששמע קולו של אלוקים, והנה הער בוער באש עד לב השמיים. יום אשר עמדת לפני השם אלוקיך בחורב, במור השם אליי, הקל לי איתם ואשמם את דבריי, אשר ילמדו לראה אותי כל הימים אשר הם חיים על האדמה, ובניהם ילמדון, ותקרבון ותעמדון תחת הער, והער בוער באש עד לב השמיים, חושך ענן ורפל, וידבר השם עליכם מתוך האש, כל דברים אתם שומעים, ותמונה אינכם רואים זולתי כל. בזה נצטווינו אחים יקרים, תחת הזכירות. אין עוד שום עזרה בתורה, כמו שלא נשכח מעמד הר סיני. זה יסוד האמונה. דיברתי עכשיו באיזה מקום, דיברתי על חיזוק בתפילה, ואני אומר בכל מקום שחיזוק בתפילה וחיזוק בשמירת העיניים וחיזוק לזרוק את כל הזבל של האייפונים, הכל חסר באמונה. הכל חסר באמונה. חסר באמונה שהקדוש ברוך הוא רואה אותך ומצלם אותך ואתה תעמוד לפניו לדין. זה היסוד של הכל. ומאיפה יודעים שהמעמד הזה של הר סיני זה יסוד אמונתנו? יש ברמב"ם שרוצה להראות את זה לאחרים. בהלכות יסודי התורה, הרמב"ם, בהלכות יסודי התורה פרק ח' הלכה א', כותב הרמב״ם, משה רבינו לא האמינו בו ישראל מפני האותות שעשה. שהמאמין על פי האותות יש בליבו דופי. המאמין באותות, יש מחשפים, עושים אותות. זה עוד לא אומר שזה אמת. אלא, שימו לב, כל האותות שעשה משה במדבר לפי הצורך עשם, לא להביא ראיה לנבואה. כל מה שמשה רבינו עשה, אותות ומופתים, לא כדי שיאמינו בו, ולא כדי שיאמינו בקדוש ברוך הוא, אלא היה צריך להשקיע את המצרים, קרא את הים וצלילם בתוכו. עם ישראל עברו ביבשה והמצרים טבעו, צללו כעופרת. איזה אלוקים גדול. לא כדי שיאמינו בו, זה רק לפי הצורך, כי היו צריכים להיפטר מהם. צרכנו למזון, איזה אלוקים גדול, הוריד מן 40 שנה. לא, זה לא כדי שיאמינו בו. אבא צר לפרנס את בניו, אז הוריד לנו מן. צמאו, בקע להן את האבן. כפרו בו עדת קורח, בלה אותן הארץ. האדמה נפתחה, אותות ומופתים. לא, זה לא, זה לא כדי שיאמינו. זה היה לפי הצורך. אחים יקרים, תשמעו את הרמב״ם. ובמה האמינו בו במעמד הר סיני, שעינינו ראו ולא זר, ואוזנינו שמעו ולא אחר, האש והקולות והלפידים, והוא ניגש אל הערפל והכל מדבר אליו, ואנו שומעים משה משה לך אמור להם כך וכך. שמעתם? כותב הרמב״ם, ומניין, אחים יקרים, ומניין שמעמד הר סיני לבדו היא הראיה לנבואתו שהיא אמת שאין בו דופי? רק מעמד הר סיני, זה המעמד שזוהי האמונה שתחזיק אותנו עד יבוא משיח כל הדורות. מאיפה יודעים? שנאמר, הנה אנוכי בא אליך באב הענן
בעבור ישמע העם בדברי עמך, וגם בך יאמינו לעולם. שמעתם? והיות שזה יסוד אמונתנו, לכן עזרה כה חמורה, רק ישמר לך ושמור נפשך מאוד, פן תשכח את הדברים אשר ראו עיניך ופן יסור מלבבך כל ימי חייך ביום ובלילה, ועודתם לבניך ולבני בניך יום אשר עמדת לפני השם אלוקיך בחורם. אדוני אלוהינו מלך העולם שכל נהיה בדברוי, אחים יקרים, אני רוצה כאן להסביר פסוק, מילה אחת, שקראנו אתמול בתשעה באב. אבל זה צריכים לשמוע יפה, ונוכל ליהנות. כי תוליד בנים ובני בנים. ונושנתם בארץ. מה זה ונושנתם? מה זה ונושנתם בארץ? אונגלוס אומר ותתעתקון עתיקים, תהיו הרבה זמן בארץ, ונושנתם ישן תהיו הרבה זמן בארץ ונושנתם בארץ, וישחתם ועשיתם פסל, אתם תהיו הרבה זמן בארץ ונושנתם וישחתם ועשיתם פסל, תמונת כל אוי, ועשיתם הרע בעיני השם אלוקיך להכעיסו. העידות יבכם היום, אני מעיד בכם, העידות יבכם היום את השמיים ואת הארץ, הם עידים כי אבות תובדון מהר מעל הארץ אשר אתם אומרים, אני שמה לרשתה, לא תאריכון ימים עליה כי שמת תשמידון. זה על בית ראשון שהיו עובדים עבודה זרה, ואני מעיד את השמיים ואת הארץ כי אבות תובדון כי שמת תשמידון. אחים יקרים, תשמעו את הרש"י, ונושנתם בארץ רמז להם אתם תהיו הרבה זמן בארץ, ואז ונושנתם רמז להם שיגלו ממנה, תודה רבה, שיגלו ממנה לסוף 850 והקדים 2 שנים לנושנתם כדי שלא יתקיים בהם כי אבות תובדון. ויש פסוק בדניאל, וישקוד השם על הרעה ויביאה עלינו כי צדיק השם אלוקינו. זה פסוק, אפשר להבין את זה. וישקוד, מה זה אמיר? וישקוד השם, תשמעו שכתוב כאן, וישקוד השם על הרעה והוא מיער ויביאה עלינו, הביא עלינו מהר את הרעה כי צדיק השם אלוקינו. ראיתם? חושבוך הביא עלינו רעה, גלות, מיער להביא על בניו גלות כי הוא צדיק. צדיק מביא צרות? לא מובן לגמרי. שמעתם? השם יאר להביא עלינו את הצרות כי הוא צדיק.
מי עוזר לי בחשבון? כמה זה ונושנתם? כי תולי בנים בני בנים, ונושנתם בארץ, ונושנתם. אתם יודעים שכשעושים גימטריה, אם אנחנו נעשה וו ועוד וו, נתבלבל לגמרי. לא נצא מזה. אז כשעושים גימטריה, שיהיה קל מאוד, צריכים לתפוס את האותיות הגדולות. קודם כל לקחת רק את האותיות הגדולות, אז זה יהיה קל מאוד. יש כאן, אתם לא רואים את זה לפניכם, ונושנתם, תף זה 400, שין זה עוד 300, זה 700, שני נונים זה 800, 40 זה 840, ושני ובים 852. יופי, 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 זה קל. נושנתם, ונושנתם זה 852. הקדוש ברוך הוא אמר שיכנסו לארץ ואתם תהיו כמספר ונושנתם ותעבדו עבודה זרה, אני משמיד אתכם, אבות עמידון, כי שמלתי שם עמידון. והם באמת נכנסו לארץ ועבדו עבודה זרה, והקדוש ברוך הוא אמר, צריך לזרוק אותנו אחרי ונושנתם. אבל אם הוא היה זורק אותנו ונושנתם, כמה אמרנו זה ונושנתם? 852. אם היה זורק אותנו אחרי 852, אז היה מצב של אבות תובידון, כי שמעתי שמעידון, נגמר עם ישראל. מה עשה הקדוש ברוך הוא? הוא אוהב אותנו. אז וישקוד השם על הרעה, אז הוא הגלה אותנו אחרי 850 כדי שלא נגיע ל-852. כי אם הוא היה מגלה אותנו ב-852, אז היה מצב של אבות תאבדון, כי שמעתי שמעידון, אין עם ישראל. וישקוד השם על הרעה, הוא מיהר על הרעה, הוא מיהר להביא את הרעה, והגלה אותנו שלא נעבור עבודה זרה של 852, אלא רק כעבור 850 כבר זרק אותנו, כי צדיק הוא השם, ועד איזה נשארנו בחיים. ומי שרוצה לדעת את החשבון שאיך יודעים שהגלה אותנו אחרי 850, קל מאוד, קל מאוד, אני לא מסבך אתכם. שניים, שלושה דברים צריך לדעת. שלמה המלך בנה את הבית הראשון. מי יודע מספר, להגיד לי איזה מספר, מתי? מתי שלמה המלך בנה את הבית הראשון? מתי שלמה המלך בנה את הבית הראשון? פסוק מפורש, 480 שנה אחרי צאת בני ישראל בארץ מצרים. שלמה המלך בנה את הבית 4, זה פסוק מפורש במלכים. שלמה המלך בנה את בית המקדש הראשון 480 שנה אחרי צאת בני ישראל מארץ מצרים. אז תורידו, אלו, תורידו את 40 שנה שהיו במדבר, תורידו את 40, אני מדבר איתכם על ארץ ישראל. אז מתי שלמה המלך בנה את בית המקדש אחרי שנכנסו לארץ? 480 שנה אחרי שיצאו מארץ מצרים. אז תוריד את 40 שנה שהיו במדבר, 440. אז שלמה המלך בנה את הבית הראשון 440 שנה אחרי שנכנסו לארץ. והבית הראשון כמה עמד? 410. 440 ו-410? 850. ואז הם גלו, ואני מחדש והרחיב את הבית כעבור 410, בדיוק 850.
והקדוש ברוך הוא עשה איתנו נס, הוא אוהב אותנו, אז הוא החריב את הבית ולקח אותנו בגלות. מתי? בסוף 850. לא ונושנתם, כי אם הוא היה מחכה לבנושנתם ל-852, היינו עבודים, היינו עוברים את כל הגבולות. לכן הפסוק המתוק הזה אומר, וישקוד השם על הרעה ויביאה עלינו, כי צדיק השם אלוקינו, הצדקה עשה עמנו, שמיהר להביאה בית שנים לפני זמנה, הביא את הפורענות שתי שנים לפני זמנה, ונשארנו בחיים. מובן, אה? מובן? אם לא? אחים יקרים, יש כאן דבר נפלא של הגאון מבינה. הגאון כותב, שימו לב, כתוב, והפיץ השם אתכם בעמים, ונשארתם מתי מספר, והוא יפיץ אותנו, ועבדתם שם אלוהים, ועבדתם שם אלוהים מעשי ידי אדם, עץ ואבן, אתם תעבדו שם אלוהים שהם אלוהי שקר, הם לא אלוהים, הם מעשי ידי אדם, עץ ואבן זה רמז לנצרות ולאסלאם. עץ זה הנוצרים, זה הצלוב של ישו יימח שמו, ואבן זה של המוסלמים. באמת האבן שחורה, ועבדתם שם, הכל התורה רמזה, ואתם, אני אפיס אתכם בכל העמים. שני העבודות זרות הגדולות זה עץ ואבן. אשר לא יראון ולא ישמעון ולא יאכלון ולא יריחון. שואל הגאון מווילנה שאלה אדירה. אם כתוב כאן על כל החושים אשר לא יראון ולא ישמעון ולא יריחון, למה לא כתוב ולא ידברו? למה לא כתוב אני אפיס אתכם בנעמים ותעבדו שם אלוהים אחים? אשר לא, עוד פעם, אשר לא יראון ולא ישמעון ולא יריחון, גם לא יאכלון זה משהו, ולא יריחון. למה לא כתוב ולא ידברו? אני אפיס אתכם באלוהים אחים שלא ידברו. פשוט תשמעו דבר אדיר. אומר גאון הגאונים, זה במדרש שיר השירים, הגאון מווילנה, שבימי נבוכדנצר היה פסל אחד שדיבר. נבוכדנצר בא אל דניאל ואמר לו, שמע, אני עכשיו אראה לך פסל שהוא האלוהים שלי, גם אתה תרצה להשתחוות, גם אתה תרצה להשתחוות, בוא. אין נבוכדנצר את דניאל, פסל גדול, עמדו שם אלפי אנשים מסביבו, והפסל אומר, אנוכי השם אלוקיך, אנוכי השם אלוקיך, אנוכי השם אלוקיך. אומר נבוכדנצר לדניאל, נו, תשתחווה, זה אלוקים, אתה שומע, תשתחווה. אתה שומע שהפסל, הפסל אנוכי השם אלוקיך. אומר לדניאל נבוכדנצר, פשוט כזה פסל, אז תן לי קודם לנשק אותו, כזה פסל,
תן לי קודם לנשק אותו. עלה דניאל על הפסל ונשק אותו, והכניס לו את הפה, נשק אותו והכניס לו את זה, והוציא לו מה, איך הפסל מדבר, הפסל הרי לא זז. אלא שנבוכדנצר החריב את בית המקדש ולקח את הכלים ואת הבגדים לבבל, הוא לקח את הציץ, את הציץ של הכהן הגדול שהיה בו יוד קי וב קי מפורש, והכניס את זה בפיו של הפסל. אז הפסל דיבר, הוא הכניס יוד קי וב קי בפה של הפסל, הוא אמר נוכי השם אלוקיך. דניאל עלה עליו, הכניס לו את הפה של הפסל, והוא אומר אני משביע אותך שלא תגרום חילול השם, תבוא אחריי, תבוא אחריי. ואז משך לו בפה, הוציא את שם השם מהפה של הפסל, והפסל נפל על הרצפה, וכולם ראו שאין בו ממש, וכל אחד לקח חתיכות ממנו, שם את זה על צוואר הכלבים והחתולים, ראו שאין בו כלום. אז קודם כל, עכשיו הפסוק מתוק מדבש, תשאלו את מי שאתם רוצים, שיגיד לכם פירוש. למה לא כתוב? אם כתוב, אני אגלה אתכם לבין העמים, ואתם תעבדו שם אלוהים אחרים, מעשה עץ ואבן, עץ נצרות, אבן מוסלמים, ואתם תעבדו שם אשר לא יראון ולא ישמעון ולא יריחון. למה לא כתוב לא ידברו? כי היה פסל שכן דיבר, ימי דניאל, מי נבוכדנצר. אומרת התורה, וביקשתם, זה רמז על דניאל, וביקשתם משם את השם אלוקיך, שם הפסל הזה שידבר, למה הוא לא כתוב ולא ידבר? כי הוא דיבר. וביקשתם משם, מהפה הזה, וביקשתם משם את השם אלוקיך, את השם אלוקיך מהציץ, ומצאת. כי תדרשם בכל לבבך ובכל נפשך, זה היה מסירות נפש אדירה של דניאל, שהוציא את הפסל, הוציא את שם השם מפיו של הפסל. ומי שירצה יפתח ירמיהו נון א', אחים יקרים, תפתחו ירמיהו נון א', ירמיהו נון א', פסוק מם דלד. ופקדתי על בל בבבל, בל זה שם הפסל, ופקדתי על בל בבבל, והוצאתי את בלעו מפיו, ולא ינערו אליו עוד גויים. אתם שומעים? הלו, אבל מי שיגיד רק את הפירוש היפה הזה זה חצי דבר, צריכים להגיד את הפסוק בירמיהו, הלו, צריכים להשלים את הפסוק בירמיהו. ירמיהו נון א' מם ד', ופקדתי על בל בבבל, והוצאתי את בלעו מפיו, זה מה שדניאל הוציא מהפה של הפסל. ואז כולם ראו שהכל שטויות, עמדו שם לפני זה אלפי אנשים, אלוהים, אלוהים, ולא ינערו אליו עוד גויים. שמעתם? ועכשיו רבותיי, באותו פסוק, שמו עוד פירוש. הגאון מבינה שואל כאן שאלה אדירה. כתוב שהקדוש ברוך הוא יפיץ אותנו בגויים, וביקשתם משם את השם אלוקיך ומצאת, כי תדרשנו בכל לבבך ובכל נפשך. אני שואל את הציבור, הלו, מי מרגיש כאן איזה
חיסרון לכאורה בפסוק, אני קורא, וביקשתם משם את השם אלוקיך ומצאת כי תדרשנו בכל לבבך ובכל נפשך. מה קשה בפסוק? ומצאת את השם. מה קשה? מי אמר? יופי, יופי, יופי. מה זה? התחיל ברבים, ממשיך ביחיד? מה זה? וביקשתם לשון רבים, וביקשתם משם, אתם תהיו בגלות, וביקשתם משם את השם אלוקיך, ומצאת. מה זה ומצאת? או ומצאתם. אם אמרת וביקשתם, וביקשתם משם את השם אלוקיך, ומצאתם. כי תדושן בכל מובן, או תכתב הכל בלשון יחיד, וביקשת משם את השם אלוקיך ומצאת. השמי, או הכל בלשון רבים, או הכל בלשון יחיד, שכתוב, וביקשת משם את השם אלוקיך ומצאת. שאלה אדירה. חבר'ה, תגידו את זה בשולחן שבת, שיהיה לנו זכות. אבל כדי שיהיה מתוק צריכים קודם להדגיש טוב את השאלה, לתת לאנשים טוב להבין את השאלה. איך הפסוק התחיל לדבר בלשון רבים וממשיך בלשון יחיד? אני אפיס אתכם בגויים, ואתם תבקשו משם את השם אלוקיכם. כתוב, וביקשתם משם את השם אלוקיך, ומצאתם. לא כתוב, ומצאת. וביקשתם משם את השם אלוקיך, ומצאת. שאלה אדירה. אומר הגאון מווילנה, אחים יקרים, יהלום, קחו יהלום הביתה. בבורסה יהלום עולה הרבה כסף, אני מוכר בחינם. תשמעו את זה הגאון מווילנה. אומרת הגמרא במסכת ראש השנה דף י"ח, היה רבי מאיר אומר, שניים שעלו למיטה, חס ושלום, שני אנשים נכנסו בתל השומר, אוי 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 אוי, שניים קיבלו אשפוז בתל השומר בבילינסון, שניים עלו למיטה, וחוליין שווה אותה מחלה, לא תגיד זה מחלה קלה, זה מחלה קלה, לא, וחוליין שווה. וכן שניים שעלו לגרדום, לידון, לגרדום, עומדים להרוג, המלכות עומדת להרוג אותם, ודינן שווה, לא תגיד זה גנב וזה רצח, לא, עשו אותה אווירה. שניים עלו לגרדום, לידון ודינן שווה. הם כבר בחבל או במיטה, בית חולים, שלא נדע. זה ירד בבילינסון, זה ירד, הלך הביתה, וזה לא ירד, אלא אומרים זה עלה. זה ירד וזה לא ירד שם מהגרדום, זה ניצל וזה לא ניצל. למה? אותה מחלה, אותה אווירה בגרדום, אותה אווירה. אז למה זה ירד בריא וזה מת? זה תלו אותו וזה הורידו אותו. זה התפלל ונענה, וזה התפלל ולא נענה. ממשיכה הגמרא, מפני מה זה נענה וזה לא נענה? שניהם התפללו. אל תגיד זה התפלל וזה לא התפלל. שניהם התפללו. הלו, אל תגידי.
שניהם התפללו. זה התפלל ונענה, גם זה התפלל ולא נענה. מפני זה, מפני מה זה התפלל ונענה וזה התפלל ולא נענה? זה התפלל תפילה שלימה נענה, וזה לא התפלל תפילה שלימה לא נענה. מה זה תפילה שלימה? יופי. רש"י אומר מילה אחת. רש"י אומר מילה אחת. רש"י, מילה אחת. זה התפלל תפילה שלימה נתכוון. זה התפלל תפילה שלימה הוא נתכוון בתפילה. גם הוא התפלל. אבל הוא לא התכוון, הוא התפלל, אין זמן. זה ירד הביתה וזה לא ירד. אז קודם כל, פשט בפסוק. ריסקתי שאלה. אז זה תזכרו, זה הגמרא במסרת ראש השנה, דף י"ח. אבל עכשיו הפסוק מתוק. אני אפיץ אתכם בגויים, ואז כולם יתפללו וביקשתם משם את השם אלוקיך ברבים. מה זה ברבים? כולם יתפללו וביקשתם משם את השם אלוקיך. כולם יתפללו ומצאת. לא כולם נענים, כולם מתפללים, אבל לא כולם נענים. וביקשתם משם את השם, ומצאת. ובמה זה תלוי? מי ימצא? במה זה תלוי? המשך הפסוק. ומצאת, כי תדרשנו בכל לבבך ובכל נפשך. הפסוק ממשיך. אפיות חטא. להגיד את הגמרא, זה נענה וזה לא נענה, זה התפלל וזה לא התפלל, זה דינם שווה, זה דינם שווה, זה מחלה שווה וזה מחלה שווה. זה התפלל תפילה שלמה ונתכוון, וזה כל כך מתוק, מי שמבין, זה כל כך מתוק. קודם השאלה, וביקשתם משם את השם אלוקיך ברבים, ומצאת. אז הגמרא מסבירה, כולם התפללו, אבל הוא התפלל בכוונה והוא לא התפלל בכוונה. אומרת התורה, ומצאת, כי תדרשנו בכל לבבך ובכל נפשך. כי מי שידרוש אותו בכל לבבך, בשני צריך ובכל נפשך, מי שיתפלל בכוונה, הוא ימצא. ומצאת. שמעתם? ולפי זה רבותיי, לפי זה... זהו, זה מתאימה. ובכל נפשי וביקשתם משם את השם אלוקיך, ומצאת כי תדרשנו בכל לבבך ובכל נפשך. ועל זה רבותיי, הרי דיברנו, כולם מתפללים. מה זה? מי לא מתפלל? מי זה לא מתפלל? שאלה, איך מתפללים? אוי, אוי, שניים עלו למיטה, אוי, אוי, כמה שוכבים בתל השומר, בבלינסון, ברמב"ם, בהדסה עין כרם. זה הולך הביתה וזה לא הולך הביתה. אוי, שיש להם רחם על כולם. אמן. זה התפלל תפילה שלמה, תשמעו את הרמב"ם. אחים יקרים, תשמעו את הרמב"ם. ומעניין קריאת מאה הברכות או הזמירות בחיפזון ובמהירות, הרי טעות גמורה. מה?
משום שכל אלה הסוגים של עבודת השם אשר הם דיברו, כך ברכת המזון וכך התפילות וכך כל הברכות, אין הכוונה בהם אלא שירהרו בהם כשיאמרו. כל העניין הזה ש... תערער, מה אתה מדבר? אתה עומד לפני המלך. כל זה הכל דיבור, לא עם אובמה. אתה עומד לפני המלך, ממנו החיים, ממנו הסרטן, לא עליכם ולא עלינו, ממנו הבריאות, ממנו השידוכים, ממנו הילדים, ממנו הכסף. להיות שהכל דיבור עמו יתעלה, כיצד מותר למהר בזה ולהשיח הדעת ממה שנאמר? אלא למי שאינו יודע מה הוא אומר ואינו מבינו, אלא דינו בתפילתו דין התוכי והשוטה החוזרים על המילים שבני אדם לימדו. שמעתם מה הרמב"ם פוסק? ממהרים, זורקים מילים, ניפטר. זה לא ברמב"ם, זה תשובות הרמב"ם. לא. חיפשו את זה כבר כמה פעמים, לא מצאו, כי זה דפוס מאוד ישן, שחלק אחד זה בערבית והחלק השני דינו בתפילתו דין התוכי והשוטה. שמעתי פעם חבר'ה, הם מיהרו. דינו בתפילתו דין התוכי והשוטה, להיפטר. שמעתי פעם שלחו חזן, היה מאוחר בלילה, סומיין, שלחו חזן, שלחו אותה, אמרו לו, נו, תרביץ אותה, תרביץ אותה, שמעתם? תרביץ אותה, שמעתם? שמעתם? תרביץ אותה, תרביץ אותה. הוא ידע, אמרתי לו, או ירביצו לך. תרביץ אותה. איך אתה לא מתבייש שהקדוש ברוך הוא בכלל שומע מה אמרת? או שגם בזה הוא לא מאמין. איך אתה לא מתבייש שהקדוש ברוך הוא שמע מה אמרת לו? תרביץ אותה. למי? למי שמחיה אותך? אתם יודעים מה שאני אומר? אפשר להיות דתי וחרדי בלי אמונה. תשמעו מה שאני אומר לכם. תשמעו מה שאני אומר לכם. זאת הבעיה. הוא דתי וחרדי בלי אמונה. זה הכל מזויף. הבית מתפלים, אנחנו דתיים, אנחנו בני ברק, אנחנו זה. הכל מזויף. אוי, אוי. לא מדבר על התפילות שמזלנים שהרמב"ם כותב, זה דין התוכי והשוטה. והגויין שמביא את הגמרא בראשון לדף י"ח, זה התפלל וזה התפלל, זה הוריד אותו, זה לא הוריד אותו, שניהם התפללו. זה התפלל בכוונה. ואז ביקשתם, וביקשתם משם את השם אלוקיך, ומצאת! אבל כשאתה נשם אוכל בפרו ונפשך! אחים יקרים, אתם יודעים שיש היום בפרשה עשרת הדיברות, אה? אה? עשרת הדיברות. מי יודע מהו ההבדל העיקרי בין הדיברות בפרשת יתרו לבין הדיברות בפרשתנו, פרשת ואתחנן? יופי. זכור ושמור. שם זכור וכאן שמור. ועוד הבדל יסודי באמת בעניין הזה של שבת,
לא, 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 בעניין שבת במין, זכור ושמור. זה לא רק המילים זכור ושמור, שם זה זכור, כאן זה שמור. הבדל יסודי, הלו. רבותיי, זה להלכה. הלו. מה ההבדל יסודי בין, בין עשרת הדיברות ביתרו לעשרת הדיברות אצלנו? אחים יקרים, בפרשת יתרו, זכור את יום השבת לקדשו. מה הסיבה? כי ששת ימים עשה השם, למה צריכים לשמור שבת? כי ששת ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ, את הים ואת כל אשר בם, וינח ביום השביעי, על כן בירך השם את יום השבת ויקדשהו. אז מה הסיבה לשבת? בריאת העולם. כי ששת ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ, את הים ואת כל אשר בם. והיום בפרשתנו, שמור את יום השבת לקדשו. מה הסיבה לשבת? שמור את יום השבת לקדשו כאשר צריך השם אלוקיך, ויום השביעי שבת השם אלוקיך, לא תעשה כל מלאכה. מה הסיבה? וזכרת כי עבד היית בארץ מצרים, ויוציאך השם אלוקיך משם ביד חזקה ובזרוע נטויה, על כן ציווך השם אלוקיך לעשות את יום השבת. מה הסיבה לעשות שבת? יציאת מצרים. הלו, ישונה, איזה הבדל. זכור את יום השבת לקדשו ביתרו, נצטווינו לשמור שבת, כי הקדוש ברוך הוא ברא את העולם בשישה ימים ושבת ביום השביעי. ואצלנו היום הפרשה, למה צריכים לעשות שבת? כי היינו עבדים במצרים, והקדוש ברוך הוא הוציא אותנו משם. ובקידוש מה אומרים? את יתרו? בקידוש מה אומרים? את יתרו? או את בית חנן? מה אומרים בקידוש? יופי. יופי. אוי מי שלא יגיד, אוי מי שידלג, אוי, אוי. ברוך אתה, קודם הפרי הגפן. ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם אשר קידישנו במצוותיו ורצבנו. בשבת קודשו באהבה וברצון הנחילנו. זיכרון למעשה וראשית זה יתרו, תחילה למקראי קודש, זכר ליציאת מצרים זה דברים, ומי שהכשיר אחד מהם לא יצא ידי חובה. בשתי קטעי זכור. אה? זכור ושמור. לא זה ההבדל. מה זה? בקידוש, לכאן אנחנו אומרים מה הטעם, עכשיו אנחנו מדברים על הטעם, למה נצטווינו לעשות שבת, מה הטעם, לא בגלל זכר ושמור, מה הטעם שנצטווינו לעשות שבת, מה הטעם שנצטווינו לעשות שבת, יש כאלה שממהרים מדלגים כי הוא כבר מחכה לסלטים ולדגים וזה, אז הוא... אז אם הוא שוכח להגיד זכר ליציאת מצרים, לא יצא ידי חובה. לא יצא ידי חובה. השבת היה תענית מיד, בכדי שיזכור לשבת הקרובה, לחכות קצת. שמעתם? בשבת קודשכם, שמעתם? שבת קודשו באהבה ועושים לנו זיכרון למעשה וראשית, שזה תחילה למקרה. זכר ליציאת מצרים. שני הטעמים, גם של פרשת יתרו, זה זיכרון למעשה בראשית, וגם כאן זה הרי לסיעה על מצרים, שהיינו עבדים במצרים. עכשיו רבותיי, יש שם בפרשה, קריאת שמה,
פרשה ראשונה של קריאת שמע. אוי אוי אוי, המינימום של יהודי זה קריאת שמע, מי לא יודע, המינימום של יהודי זה קריאת שמע. ואם הוא ממהר ומדלג מילים, לא יצא ידי חובה. יש 245 מילים פלוס השם אלוקיכם אמת. מדלג, ממהר, אל תהיה לי גדול הדור, אל תהיה לי רב חיים קניבסקי, אבל תהיה מינימום של יהודי. ואם הוא ממהר ומדלג, אז זה מקריאת שמע הוא לא קרא. אל תגמור לי את השס, תקרא קריאת שמע. יש אנשים שבחיים לא קראו קריאת שמע. הוא דתי, אמרנו לכם, הוא דתי 80 שנה, פעם אחת הוא לא קרא קריאת שמע. כי הפסוק הראשון גם מעכב, שמע ישראל, השם, צריכים להתכוון, אדון הכל היה, הווה ויהיה, אלוקינו תקיף ובעל היכולת ובעל הכוחות כולם, השם אדון הכל היה ויהיה, אחד יחיד, שליט בשבע ערכים ובארץ ובדלת רוחות. השם מתכוון, זה לא יצא ידי חובה. נעד זה צריכים לתרגל בבית, זה לא ככה, זה עבודה, זה צריכים לתרגל בבית. שמע ישראל, השם אלוקינו. אז כן, אני עשיתי את זה 20 פעם, ישבתי בחדר לבד. שמע ישראל, השם אדון הכל הימים, אלוקינו תקיף ובעל, חושים, תקיף ובעל יכולת ובעל כוחות כולם. השם אדון הכל הימים, אחד יחיד, שבע ערכים וארץ, שמונה דלת רוחות. לא חורה, מי שלא יודע לעשות את העיניים, שאני לא נקבור ככה. כן. חבר, שיסתכל ויחבר. לא חורה לעשות את העיניים. טוב. תרגיל. אז אחד צחק, מה, אני אשב בחדר, אני אעשה 20 פעמים. שמע, ישראל השם. אמרתי לו, מה קרה בצבא שמודיעים שהרמטכ"ל צריך להגיע, לא מטרטרים חודש את החיילים, שמאל ימין שמאל, שמאל ימין שמאל, שמאל ימין שמאל, וכאילו הוא יעשה ימים במקום שמאל, כאילו יקרה משהו, שמאל ימין שמאל. אז מאמנים אותם חודש, חודש, שהרגליים יזוזו כמו שצריך. אז אנחנו לא נעשה תרגילים איך לעבוד את השם אלוקינו? לא נעבוד, איך צריכים לעבוד את השם אלוקינו? לא תעשה אימונים בבית? בכל מילה צריכים עוד להיזהר, מילה שנגמרת באותה אות, וריתם אותו, גם מם וגם א' אפשר לבוא, ועבדתם מהירה, שני ממים, שני ממים על לבביך, וראיתם אותו, מם בסוף א' בהתחלה אפשר גם להבליע. עשב, יופי, עשב בשדך. רבותיי, זה צריכים לעשות, אה? בית רפויה, עשב בשדך. וחרה אף. מה צריכים לזה? ומערים, מה? לא, אומר בכלל נכון. נכון. שמי אוהב אותי. זה מינימום של יהודי קראת שמע, מינימום של יהודי. ממהר, טוקי, שוטה. והגאון הזה שמעתי נפלא, שניים נכנסו לבית חולים, אחד יצא, אחד לא יצא, שניים התפללו, אז למה זה יצא, זה לא יצא?
זה התפלל והתכוון, זה התפלל בלי כוונה, גמרא. לסיום להיום רבותיי, הוא משלם, מדברים על זה הרבה בסמינרים, הוא משלם לשונאיו אל פניו להעבידו. לא יאחר לשונאו, אל פניו ישלם לו. רבותיי, אנשים תמיד שואלים, בעיקר אצל החילונים, כבוד הרב, סליחה, איך אתה מסביר את זה? יש לי שכנים, אנשים שמסכנים, יש לי שכנים, אצלי הפיתוח. לא שומרים כלום, לא שומרים כלום. לא שבת, לא תרה, לא תפילין, כלום. ותראה איך טוב להם. פנטאוס, שתי מכוניות, מטוס פרטי. כל שנה נוסעים אמריקה. איפה אלוקים? איפה, הוא אומר לי, איפה אלוקים? איפה אלוקים? זה לא כדור בראש, שובט אלוקים. איפה אלוקים? תשובה בפרשה. תשובה בפרשה. היה מלך, אחים יקרים. היה מלך שהייתה לו בת אחת ויחידה, נסיכה. בת 18 נהייתה קלה. בת 18 נהייתה קלה. הבת של המלך. לא, מלך עושה חתונה לביתו יחידתו. צריך להזמין את כל עמי ועמי? מלך? שרים, חברי כנסת, דיפלומטים, מטכ"ל, בית המשפט. אבל צריך גם להזמין את עמך? זבלנים, פקידים, סוחרים, עמך. והוא בבעיה כפולה. א', אין לו כזה אולם גדול להכיל גם את המכובדים, גם את הפשוטים, אין לו כזה אולם. חסי, זה לא מתאים. להביא ראש ממשלה ושרים ושופטים עם פקידים, חננים, סוחרים, זבלנים. אין לו מה לעשות. עזב את יועציו, שתר בפניהם את הבעיה. אמר לו, רבותיי, אני בבעיה. לא יודע מה לעשות, גם אין לי מקום, זה לא מתאים. קם יועץ חכם, אמר לו, אדוני המלך, תסלח לי, מתי החתונה של הבת? אמר לו, בעזרת השם, יום שלישי בעוד שבועיים. יום שלישי בעוד שבועיים. שמע, יש לי עצה. אתם אומרים, החתונה ביום שלישי. יום שני בערב, ערב לפני החתונה, יום שני בערב, תזכור את אותו האולם, ואז תביא את הערב לפני זה, יום שני בערב, תביא את החתן ואת הכלה ואת התזמורת, ואז יום שני בערב תביא את כל הפשוטים, את כל עמך, את כל אלה שאינך רוצה לראות מחר בחתונת הבת, תביא אותם, תצווה למלצרים שיעברו בין הקהל לתת עוד מנה, סליחה, לשים עוד שניצל, עוד משהו, שים על השולחן ויסקי, שמפניה, תן להם, תשמח אותם, תמלא אותם, תשלם להם, תשחרר אותם, ולמוחרת היום תבוא יום שלישי, תבוא סס ושמח לחתונת הבת עם אלה שאתה באמת רוצה לראות אותם. זה טוב, זה טוב, זה טוב. הגיע יום שני בערב, האולם מפוצץ, כל הזבלנים והחנוונים אוכלים, שותים, סליחה, אפשר לשים עוד שניצל, עוד משהו. באמצע השמחה, זבלן אחד שותה. איציק, לחיים, משה, לחיים, לחיים. תגיד לי, איפה ראש הממשלה? איפה השרים? איפה? אמרתי לך שהוא אוהב רק אותנו. תראה מי יושב כאן. אמרתי לך שהוא אוהב רק אותנו. והטיפש הזה לא מבין שהחתונה האמיתית זה מחר בערב.
הערב זה לא חתונה, הערב זה רק תרגיל, הערב זה רק תרגיל איך להיפטר מכל אלה שהמלך אינו רוצה לראות מחר בחתונה, אז נותן להם כאן כדי לסלק אותם, זה לא חתונה. אין יהודי בלי מצוות, גם הרשעים הכי גדולים. פעם מזגו כוס קפה לאבא, פעם הוריקו פח זבל עבור אמא, כאן פעם הכנסו משהו לצדקה, כאן מצווה ושם מצווה. אבל 365 יום בשנה הם נגד אלוקים, בלי תורה, בלי מצוות. אז אלוקים עושה להם חתונה בעולם הזה. מה אתה רוצה, פנטאוז? משרה מכובדת של ראש ממשלה? מה אתה רוצה, וולבו? כסף? כך, כך. והוא חושב, תראה איך טוב לנו, אנחנו מחלים שבת ואנחנו לא שיגלו, תראה איך טוב לנו. והוא לא מבין, הוא משלם, פסוק לפני סוף הפרשה, הוא משלם לשונאיו אל פניו להעבידו. אלוקים משלם בעולם הזה לשונאים שלו, לשונאים שלו, חלי שבת, בלי מצוות, הוא משלם לשונאיו, ואני מתפוצץ, למה? אלוקים, אבל הוא שונא אותך. אתם יודעים מה מילת המפתח?